היי גייז, אז אחרי כל כך הרבה שנים שאני עושה סרטונים ביוטיוב, חשבתי שהיום אני אנסה משהו קצת אחר ממה שעשיתי עד עכשיו. זה קצת כמו שיחת בנות או פשוט סרטונים שאנחנו נשב ונדבר על כל מיני נושאים, ואני אשמח שגם תגיבו בסרטונים האלה ותיתנו את הדעה שלכם, כי לא תמיד מסכימים עם כל מה שאני אומרת וזה בסדר, וגם אני אשמח לקבל רעיונות לנושאים ממכם בתגובות, אז תהיו פעילים, תהיו חלק. אם אתם עוד לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן להירשם, פשוט לחצו סאבסקרייב, ואם אתם לא מקבלים התראות על סרטונים שלי ואתם מרגישות שאתם פספסות סרטונים, אז תוודאו שהפעלתם את הפעמון, שלחצתם על הפעמון והפעלתם את האפשרות לקבל התראה כל פעם שאני מעלה סרטון, כי אם לא, אני בטוחה שאתם פספסות מלא סרטונים. אומרים לי כל הזמן שמפספסים. אז אנחנו נתחיל את הסרטונים האלה עם הדבר הכי נשי, אני חושבת שאפשר לדבר עליו, שזה המחזור. זה משהו שרק אנחנו מבינות בזה, בנים לא ירצו לצפות בסרטון הזה, אני לא חושבת. זה משהו מאוד אישי ומאוד מאוד מאוד נשי. לפני כמה שבועות אני העליתי פוסט לאינסטגרם עם תמונה כזה של עצמי מורחת ליפסטיק כזה באמצע הרחוב, ורשמתי שם שאני עושה 7,000 דברים ביום, אם זה עם הילדים ואם זה עריכות ואם זה פגישות ואם זה צילומים ולאסוף את הילדים וכל מיני דברים, ושכן כל זה גם במחזור. ובשבילי לפחות אני רציתי שהפוסט הזה יהיה מאוד מעצים לנשים, שכאילו גם עם זה שאנחנו קיבלנו את הברכה הטובה הזאת שאנחנו צריכות להתמודד עם מחזור פעם בחודש, אז גם עם זה אנחנו עדיין מסוגלות כאילו לעשות הכל ולכבוש את העולם. ולצערי אני פשוט פגעתי בפוסט הזה בהמון המון המון נשים שסובלות ממחלה שקוראים לו אנדומטריוזיס. אז קודם כל אני מאוד רוצה להתנצל, אני חושבת שזה חשוב שקודם כל אני אתנצל בפני כל הנשים שנפגעו מהפוסט שלי, כי חלילה זאת לא הייתה הכוונה. ולהגיד לכם שבאמת לימדתם אותי שיש דבר כזה שקוראים לו אנדומטריוזיס, שאני לא ידעתי מה זה לפני, לא ידעתי שזה קיים, ובעקבות התגובות שאמרו לי שהי, יש מין מחלה כזו ואיך את אומרת שאנחנו יכולות הכל ואנחנו ממש סובלות, עשיתי את המחקר ואני למדתי קצת יותר על המחלה הזו, ואני הבנתי שזו מחלה שפוגעת ב10% מהאנשים בעולם, שזה נתון מטורף, ואני בשוק שלא ידעתי שהדבר הזה בכלל קיים, כי זה המון, 10% מנשים. אני לא רופאה, אז אם אני אגיד משהו לא נכון בסרטון הזה, אז שוב, אני מתנצלת מראש אם מישהו ייפגע ממשהו שאני הולכת להגיד, אבל ממה שאני הבנתי מהמחקר שלי, זה שיש ריריות מסביב לרחם, ולנשים שבעצם יש את המחלה, אז הריריות האלה גדלות גם מחוץ לרחם, ויכול לגדול ולצמוח בכל מיני אזורים, וזה יכול לעשות גם הידבקויות בין שחלות וחצוצרות וכל מיני דברים כאלה, וזה בעצם גורם להמון בעיות, שאחת הבעיות העיקריות זה כאבי מחזור מאוד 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 חזקים. זה גם יכול לעשות בעיות בפוריות, זה יכול לעשות כאבים בשירותים, זה יכול לעשות כאבים בזמן יחסי מין, משהו שבאמת נשים סובלות מזה המון. ותחשבו מה זה אישה שצריכה לסבול כאבי תופת פעם בחודש. ככה רציתי לתת רגע במה ופלטפורמה למחלה הזו, כדי שבנות אולי צעירות שעוקבות אחריי ומאוד מאוד סובלות מכאבי מחזור ולא יודעות למה, ומסתכלות על החברות שלהם ורואות שהן ממשיכות לתפקד וללכת לבית ספר, ונכון יש כאבי בטן אבל הן לוקחות כדור וזה עובר, או שהן שמות בקבוק חם על הבטן וזה עובר, ושאצלם זה לא עובר והן לא מסוגלות לצאת מהמיטה, אז רציתי לתת כמה כלים לעצמכם, אולי קצת מודעות לדבר הזה, כדי שתדעו שאולי כדאי ללכת לרופא ולהיבדק אם אולי זה המקרה שלך. לא צריך לסבול בשקט, ואם באמת את אחת מהאנשים שסובלות וזה פוגע בך, אני ממליצה מאוד לגשת לרופא ולראות, להיבדק אם אולי יש משהו שניתן לעשות. אז ראיתי קטע של רופאת נשים שהיא מדברת על זה בעצם בתוכנית בארצות הברית, כשהיא אומרת שאם מטופלת מגיעה אליה לבדיקה שגרתית והיא שואלת אותה על כאבי מחזור מאוד כואבים ומה היא יכולה לעשות, היא אומרת שזה כבר מדליק אצלה נורה אדומה הראשונה. דבר שני, אם היא מתלוננת שהיא לא מצליחה ללכת לבית ספר או לעבודה בזמן שהיא במחזור מרוב שהיא בכאבים, זה עוד נקודה נורה אדומה. והנורה האדומה השלישית, ושם באמת חייבים ללכת להיבדק, זה אם הגעת אי פעם למיון מכאבים של
של מחזור, מכאבי מחזור. אז היה לי ככה חשוב קודם כל באמת להתנצל אם פגעתי במישהי, כי באמת אני אומרת לכם, לא ידעתי שהדבר הזה קיים, ולא רציתי לתת מסר שכל אחת יכולה לעשות הכל במחזור, כי באמת יש אוכלוסייה מאוד גדולה של נשים שלא יכולות לעשות הכל במחזור. ולי חשוב לדבר על זה, כי הרבה פעמים זה נראה כאילו אני מסוגלת לעשות הכל, ואתם שואלות אותי איך את מסוגלת לעשות הכל, וגם אני מתמודדת עם דברים ולא מסוגלת לעשות הכל. אצלי במקרה המחזור זה לא אחד הדברים שככה עוצרים אותי. אם עכשיו אנחנו נדבר פתוח, אם יש משהו שממש כואב לי אחרי לידות, זה הכאבים בביוץ. זה פעם לא היה לי, לא הייתי מרגישה, לא הייתי יודעת מתי מומי, כל החיים שלי. אבל דווקא מאז שכל הלידות, זה פשוט נהיה יותר ויותר כואב. ואני יכולה להגיד לכם שאתמול בלילה, too much information, אבל אנחנו חולקים כאן את הכל, אתמול בלילה זה ממש העיר אותי מתוך שינה, הרגשתי את הכאב המטורף הזה, קצת כמו צירי לידה, והסתכלתי מיד באפליקציה שלי, כי יש לי אפליקציה שככה אני עוקבת מתי יש לי מחזור וכאלה, הסתכלתי וראיתי שבעצם אני בתקופת הביוץ. אז בואו נדבר קצת באמת על המחזור, כי אני יודעת שיש הרבה הרבה בנות צעירות שעוקבות אחריי שאולי אין לכם עדיין מחזור. סיבה שאני ממש רוצה ככה לדבר באופן פתוח על מחזור היום, זה אני רוצה לספר לכם סיפור, סיפור שככה אני זוכרת טוב טוב, ואני חושבת שבחיים אני לא אשכח. אני חושבת שהייתי בסביבות 9 או 10, ולי עדיין לא היה מחזור, ולאחת הבנות בכיתה כן היה כבר, והיא קיבלה את זה ראשונה. היינו אצלי בבית, וחברה אחרת הייתה אצלי בבית ודיברה עם אמא שלי על זה שהחברה הזו, שהילדה בכיתה, קיבלה כבר מחזור. ואמא שלי כאילו הייתה כזה קצת מופתעת, מה באמת כבר? והחברה שלי אומרת לה כן, ואני כאילו מסתכלת על שניהם ואין לי מושג על מה מדובר. ואני זוכרת שהסתכלתי ואמרתי להם, מה זה מחזור? ואז החברה שלי אמרה לי, יש לכל אישה, שזה מתחיל בסביבות גיל הבת מצווה, ככה היא אמרה לי, לכל אישה מתחיל פעם בחודש לרדת מלא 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 דם משם למטה למשך כמה ימים. ואני כאילו, בתור ילדה זה נורא נורא מלחיץ לשמוע את זה, מבלי להבין למה זה קורה, מבלי להבין שזה אם כן כואב, לא כואב, כאילו בתור ילדה את שומעת מלא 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 דם, את אומרת אימא לי אני הולכת למות. אני זוכרת שפשוט הלכתי לשירותים בתוך הבית שלי והתחלתי לפקוט, וממש ממש לפקוט, כי פתאום הבנתי שאני הולכת גם לחוות את הדבר הזה ולא ידעתי מה זה. אז חשוב לי מאוד ככה לפשט ולהסביר, זה לא הולך להיות עכשיו שיעור בחינוך מיני, אבל בעצם המחזור, כל חודש בגוף שלנו, הגוף שלנו מייצר ביצית, ואם הביצית לא בעצם נפגשת עם זרע וזה לא הופך להיות מה שנקרא תינוקי קטן בבטן, אז בעצם הגוף משחרר את הביצית והיא עוברת בגוף ויוצא בצורה של דם. וזה טוב וזה בריא שזה קורה וזה נכון שזה קורה ואין צורך לפחד מזה, ויש נשים שסובלות קצת מכאבי בטן כשזה קורה כמה ימים לפני אולי, יש נשים כמו שאמרתי בתחילת הסרטון שמאוד סובלות, אבל הרוב באמת 90% מהאנשים סובלות מכאבי בטן פה ושם, משהו שכדור יכול באמת לעזור לאוויר, משהו שעובר בדרך כלל תוך כמה שעות, לא משהו שצריך להילחץ מזה. אני יכולה להגיד על עצמי שאני תמיד יודעת שהמחזור שלי מתקרב, כי בימים לפני המחזור אני רעבה, תמיד, אני כל היום רעבה. יש נשים שיש להם פיצונים במחזור, אני מוצאת שמאז שילדתי משהו כנראה ישתנה בהורמונים שלי, ודווקא אין לי פיצונים כשאני במחזור. סליחה, הגיע השליח. אז אני לצורך העניין לא סובלת מפיצונים בזמן המחזור, ההפך, אני רוצה שהאור שלי דווקא יותר יפה במהלך המחזור באופן מוזר, ודווקא השבועיים לפני המחזור, אז יש לי את הפיצונים שזה מוזר, לא יודעת, תרשמו לי בתגובות אם אתם כמוני. ולגבי האביזרים למחזור, אז בעצם יש לנו פדים ויש לנו טמפונים, ויש גם מין, קוראים לזה באנגלית menstrual cups, זה כמו סוג של כוס כזה שמכניסים והוא בעצם אוסף את כל הדם ואז אפשר לשפוך את זה. אני אף פעם לא ניסיתי את זה, ואני אגיד לכם את האמת, אני קצת פחות מתחברת לקונספט, אני לא אחת שאוהבת יותר מדי את הדברים האלה. אני יודעת שיש נשים שזה כאילו שינה להם את החיים,
אני חייבת להגיד שעוד לא צברתי מספיק אומץ באמת לנסות את הדבר הזה, אבל בוא נגיד שמאז סוף התיכון ככה שבאמת התחלתי לקבל את המחזור באופן סדיר יותר, אני ישר ידעתי שאני רוצה להשתמש בטמפונים. בדרך כלל בנות מתחילות מפדים ועוברות לטמפונים או עושות שילוב או לא יודעת מה, אבל בדרך כלל לא מתחילים מטמפונים כי גם זה קצת יותר מאיים. במקרה שלי חברה טובה שלי, אני חושבת שזה היה בכיתה י"ב, היא לימדה אותי, ממש הסבירה לי איך לעשות את זה, ואני זוכרת שהיינו בתוך התא של השירותים בבית ספר, והיא הייתה כאילו בתא השני, והיא כאילו לחששה לי מה לעשות, כאילו תעשי ככה, תעשי ככה, תרים את הרגל. אלו דברים שהרבה פעמים אנחנו מתביישות מהם בהתחלה, במיוחד בגיל ההתבגרות, במיוחד בחטיבה, בתיכון, אבל באיזשהו שלב מבינים ש... לכל הבנות יש את זה, זה משהו שמשותף אצל כולנו, ואפשר לדבר על זה באופן פתוח, ולא צריך להתבייש, ורק אם אנחנו באמת נשאל את השאלות הנכונות, אנחנו נקבל את המידע הנכון, ואנחנו לא נלך כל החיים שלנו בפחד שאומייגאד, יום אחד אנחנו הולכים לקבל מחזור, או איזה פחד יכול להיות טמפון. אז אני רוצה להגיד לכם שאלה אם כן, אתם באמת אחת מהאנשים שסובלות ממחלה, ואתם מאוד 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 סובלות בזמן המחזור, אם אתם אחת מה, שוב, 80-90 90% מהנשים שלא מאוד סובלות, לא צריך להסתכל על זה בתור תיק כזה גדול. אני חושבת כמו שאני חושבת על כל דבר בחיים, כאילו אני תמיד אומרת it is what you make it. אני חושבת שאם היה לי מוטו לחיים, זה המוטו שלי, it is what you make it. ואם אתם הופכים את המחזור לדבר נוראי, אז הוא יהיה דבר נוראי. אם אתם מבינות שזה חלק בריא של התהליך של הגוף שלכם, ותאמצו את זה בתור משהו שזה חלק ממי שאני, זה חלק מזה שאני אישה, זה חלק מזה שיום אחד אני אוכל להביא ילדים, או שכבר הבאתי ילדים, אני חושבת שזה דווקא ההפך, אפשר להסתכל על זה בתור תקופה של כמה ימים, שהם כאילו לך, הם רק לך. אז נגיד דברים שאני אוהבת לעשות לעצמי כשאני במחזור זה להשקיע עוד יותר בטיפוח, לעשות לעצמי מסכות, לעשות לעצמי לק, דברים שיגרמו לי להרגיש יפה, כי אם יש משהו שאני בדרך כלל סובלת ממנו במיוחד במחזור, זה באמת הנפיחות. יש לי בעיה עם נפיחות בבטן בלי קשר, הרבה פעמים אנשים שואלים אותי אם אני בהיריון ואני לא בהיריון, זה סתם כאילו אני נפוחה. אז אצלי זה משהו שאני רואים עליי כשאני במחזור, אני באמת נפוחה וג'ינסים לא נסגרים, ולפעמים זה כן יכול להשפיע קצת על הדימוי גוף שלי או קצת על ההרגשה של איך אני נראית, ולכן אני אוהבת דווקא בזמן הזה של המחזור ללכת ולעשות מניקור, או ללכת לעשות כל מיני דברים שגרמו לי להרגיש יפה יותר. אבל אני לא ממליצה ללכת לעשות נגיד טיפול פנים בזמן המחזור, כי באמת ההורמונים עובדים וזה גם יותר כואב וגם אין מה. גם נגיד להוריד שיער בלייזר או בשעבה, הרבה יותר כואב בזמן המחזור, כי בזמן המחזור הגוף שלנו באמת פיזית יותר רגיש. אז נגיד אם את יכולה לא לעשות מיקרובליידינג לגבות או כל מיני דברים כאלה, כאילו עדיף לא לעשות את הדברים האלה במחזור. מה שכן, אני ממליצה כן לעשות ספורט בזמן המחזור, כי אם את אחת שכן סובלת קצת מכאבי בטן, אז הספורט יכול מאוד לעזור. יש הרבה נשים שגם סובלות ממצבי רוח בתקופת המחזור. שוב, אני אחת שלא שאני חושבת, לא שאני יודעת. כן, היו כמה פעמים שהייתי אולי קצת יותר רגישה, ואז עידן שאל אותי אם אני במחזור ורציתי להרוג אותו, כי אין דבר יותר מעצבן. מזה ששואלים אם אישה אם היא במחזור. אבל אני לא חושבת שזה ממש ממש משפיע על האופי שלי, אבל אם את אחת שאת יודעת שזמן המחזור משפיע על האופי שלך ועל היכולת קבלת החלטות שלך, אז אל תקבלי החלטות חשובות, אל תקבי פגישות חשובות או פרזנטציות חשובות אם את יודעת שאת אמורה להיות במחזור, מבחינת עבודה עכשיו אני מדברת, או לימודים או דברים כאלה. אם את בחורה צעירה והמחזור שלך עוד לא סדיר, או שאת מאוד סובלת מפיצונים וזה יכול להיות הורמונלי, יש מגמה של בנות שלוקחות כדורים, איך אומרים? גלולות נגד הריון, כי זה מסדיר בעצם את המחזור. אני לקחתי אותם בגיל מאוד צעיר כטיפול לאקנה, זה לא עבד עליי לטיפול לאקנה, אני רק רוצה שתדעו את זה, אני ניסיתי כל הזמן גלולות שונות, זה לא עבד עליי לאקנה, אבל מה שכן זה באמת, מהרגע שהתחלתי לקחת את הגלולות, זה מאוד מאוד הסדיר לי את המחזור, ולכן תמיד ידעתי בדיוק באיזה יום המחזור שלי הולך להגיע. היום הוא קצת פחות סדיר, היום אני לא לוקחת גלולות כי אני לא רוצה להכניס הורמונים לגוף שלי סתם, אבל יש לי אפליקציה ושם אני באמת מכניסה, יש מלא
אפליקציות, תחפשו היום, פשוט תעשו period באפ סטור או בגוגל פליי, ואתם תמצאו מלא אפליקציות כאלה, שפשוט את אומרת לאפליקציה מתי התחילה המחזור, מתי הסתיים המחזור, והוא יודע להגיד לך מתי פחות או יותר יהיה לך ביוץ, ומתי המחזור יגיע בפעם הבאה, על פי נתונים של כמה זמן בדרך כלל זה לוקח. בדרך כלל זה לוקח 28 ימים, אבל יש בנות שזה לא הכי סדיר. כרגע אחרי לידות אצלי, אני עדיין כאילו בתקופה של אחרי לידה עם אמנואל, זה עוד לא לגמרי סדיר. אני כן מקבלת פעם בחודש, אבל זה לא בול 28 ימים. לפעמים זה 35 ימים, לפעמים זה 29 ימים, אז אני עוד לא סדירה, ולכן האפליקציה קצת עוזרת לי עם כאילו פחות או יותר מתי זה אמור להגיע. וטיפ אחד טוב, אני חושבת שאני רוצה לחלוק איתכם על תקופת המחזור, זה נגיד אם אתם יודעים שהמחזור אמור להגיע, אז תשימו כבר מגן תחתון, כי אתם לא רוצים להיתקע איפשהו, ופתאום כאילו קרתה טעות, ואתם צריכות לעלות לאיזשהו במה, ואתם חושבות שכל העולם רואה שמשהו יתלכלך במכנסיים. צריך לדבר על זה, כי זה קורה, אני לא חושבת שיש אישה שזה לא קרה לה, שהמכנסיים שלה יתלכלו, או שהתחתון שלה יתלכלך, או משהו כזה, בזמן המחזור, זה נורא, זה יכול להיות נורא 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 פדיחות, ופשוט תחסכו לכם את המצב הזה, אם אתם יודעות שאתם אמורות לקבל מחזור בשלושה ארבעה ימים הקרובים, תתחילו לשים פשוט מגן תחתון, וזה ייתן לכם כזה את ה-peace of mind. אז זה יהיה הכל להיום, אם התחברתם לנושא הסרטון, או לסוג הסרטון, או לאווירת הסרטון, אני אשמח לדעת בתגובות כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, אני אוהבת אתכם עד הערך ובחזרה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys! ביי!